גס, איפה אתה? יאללה, תקרא לכולם ונתחיל, הקהל כבר כאן. בסדר, אני בא. היי, בואו כולם, צריך להתחיל. מצוין. תכף כולם יגיעו ויהיה אפשר להתחיל. יאללה, בואו כולם. יאללה, כולם. יאללה, נהיה כוכבים. היי, מי זאת בכלל? היא לא קשורה אלינו. כן, מי זאת? שמי קלמנטינה, ואני חושבת שאתה האחי הגדול. היי, סקוץ', איפה נפלת עלינו? אתה רציני? קוראים לך סקוץ'? כן, וקלמנטינה, דרך אגב, את שכחת את האייפון שלך במשרד הקבלה. היי, מה הזדותים האלה עושים פה? רדו מהדשא שלי כולם. היי, סבלימה, תכיר את קלמנטינה. נעים מאוד, אני קלמנטינה. מה אכפת לי איך קוראים לך בכלל? היי, מישהו חסר, איפה בננה? אני כאן, גבר. מצטער שאיחרתי, הייתה לי פשוט ישיבת הנהלה. כן, ישיבת הנהלה. אתה לא מבין איזה חבילה, תענוג. כן, בננה, לא צריך לפרט. היי חבר'ה, מצטער שאיחרתי. הייתי צריך לסיים את הקפה לפני הצילומים. נו מה יהיה, משמע רצח. תהיה שמח שיש פה הרבה בנים, משעמם בלי הרבה בנות. היי, תהיה עדין יותר על הקליפה, חבר. היי, אני תפוח קטן. היי, אני מרשמלו, ייי! את פשוט יפהפייה! אל תחשוב על זה אפילו! ככה אני אוהב, סוף סוף יש קצת אקשן. תפסיקו וכיפו במקום. וואו! את התפוזית הכי קטנה שראיתי בחיים! זה בכלל קלמנטינה, יא טמבל. זירות סכין. קפצי ושמחי עליי, אני אתפוס אותך. וואו גבר, כמעט חתכתי את אחותי הקטנה, זה לא יפה בכלל. יואו חבר'ה, מצטער על הנזק. וואו, אלוהים אדירים, איך יכולתי לחתוך? וואו, זה היה קרוב, תודה לך שהצלת אותי הגס. תביני קלמנטינה, אני מתאפק מהבוקר, ואני ממש חייב ללכת לשירותים. את יכולה לשחרר אותי? בבקשה, תלך. סוף, הגעתי לשירותים, קצת שקט. היי הגס, אני יודע שאתה שם, תפנה בבקשה מהר. שתיתי המון מיץ תפוזים ועכשיו מדקן בי, תפנה מהר בבקשה. בסדר, רק תרחיק את קלמנטינה, היא משוגעת! טינה, קישו על האייפון שלך בעוד שעה. 3, 2, 1. תפוח, מיץ תפוחים מאמא שלך. באמת סליחה, כשאני נבעל אין לי שליטה על זה. בואו לא נחזור להילחם במכות. עדיף בששבש, או פוקר, או כדורגל. קוקוס אחי, כדורגל זה שוב אלימות. זוכר מה קרה לך במשחק הקודם? אל תזכיר לי. אז בלי כדורגל, רק ששבש או פוקר. רגע. ששבש זה רעיון נהדר! אני אביא פינג'ן קפה, מוצרים לטוסט, מוצרים לקפה, ותנור ספירלה שנשחק אותם מילואימניקים. ייי! והנה בא סכין שוב. היי קלמנטינה, כעסתי על עצמי כל כך שכמעט חתכתי אותך והכנתי לך כרטיס ברכה יפה. ועוד משהו, מכירה את השיר No More Mr. Knife Guy? אומייגוד, זה היה השיר הראשון ברשימת השירים באייפון שלי לפני שאני מודרך על ידי הסקווש ההוא. קלמנטינה, מצטער שמעכת לך את האייפון ולקחת לך את האשראי. סקווש כפרה! אולי את האייפון מעכת, אבל נתתי לך את כרטיס האשראי שלי בהשאלה מתחתחילה.
מי מוכן לסיפור ולעוגיות הצימוק המיובש? אנחנו! ועכשיו נכנסים בפספוסים. Ауч! Накатит פרצוף, накатит פרצוף. מי חוטף מכות עכשיו? מי? תעשי זה שוב וחזק יותר. הוא עשה במכנסיים, תזמינו לאמבולנס. אל תגזימי, כולם מצטפוחים. בואו נשחק ששבש או פוקר. ביי! נגמור עם הניקיונות ונתחיל עם הצלומים.